להיות אוכי. גולי, תראי לי איך את מכסה ומרדימה את בוביק. תראי לי איך את מרדימה את בוביקי. ככה. מה צריך לשיר? לשיר ארס? בתוכו. שלא יהיה לה חס וחלילה קר. חס וחלילה, בולי. איזה שיר ארס את שרה לבוביק? אני דפקת עליה. צריך לשיר לשיר להרדים אותה. אז אני חסרת שיר ארס. נומי. הכל מוכן. הכל מוכן. הכל מוכן. אז עכשיו בוביק ישנה? כן. אבל אני חושבת שהיא רוצה שתשאירי לשיר. בוביק הקטן נשן עשר גרעים ישנת אצלי. נומי נומי לך בוביקי, נומי לכי לישון. אולי תביאי קצת, תביאי תשעון קצת. כן, אולי תגידי לה לילה. טוב, חלומות פה, ואני אחסה אותה. אולי רוצה לשעון. קוגי, את ממש אימא לקטנה. את ממש מאמם קטנה. בואי תגידי ביי, ביי למצלמה. ביי, ביי. לילה טוב. תשימי אותה בתוכו. אני רוצה לשים אותה בתוכו רגע. טוב, בואי נשכיב אותה במיטה שלה.